הנה השבוע שיהיה בריא נתנאל אמר לי שעכשיו באירופה יצא חוק, שמעתם? חוק אושר שאסור שחיטה יהודית בכל אירופה. שמעתם? מה קרה? תגידו לי, מה לא טוב בשחיטה שלנו? הם אומרים שאנחנו עושים צער בעלי חיים. תאמין לי, אני אומר לכם, מעולם הזה לא היה מצחק, הייתי מתעלף. אני לפעמים משתגע. רבותיי, הם הורגים את הבהמה או בעירייה בראש, או במכת חשמל, שזה הסבל הכי גדול שיכול להיות עלי אדמות לבעל חיים. התורה שלנו, תורת אמת. בהלכה כתוב שאצלנו שלוקחים את הסכין, אמרתי לכם, הרי בודקים אותו, הבשרה והתופרה. אני בודק את הסכין, אני מעביר אותו על האצבע, על הציפורן. היו חכמים שהם מעבירו אותו על הלשון. אם אתה תעשה את זה, לך לשון של נחש, לשתיים. אבל הם ידעו לעשות את זה. אבל הם מעבירים, רבותיי, גם בסכין שחוגרת בו ציפורן, זה ממש עדין, אתם יודעים, זה כלום. הסכין הזאת, אם שחטת בה, בהמה נבלה, אסור לאכול אותה. למה? צער בעלי חיים דאורייתא. כשאתה שוחט, אם יהיה פגם הכי קטן, זה עושה צער לבהמה. ובדקו, המדענים, שלא תתבלבלו, שהקנה והוושת, הרי אתם יודעים, ששוחטים בהמה, צריך רוב שניים, רוב שני סימנים כדי שתהיה קשרה. בעוף, רוב סימן אחד. מה זה סימנים? קנה, איפה שנושמת, זה הקנה של הנשימה, וושת, זה איפה שנכנס האוכל. רבותיי, כשחותכים את אלה, בעל החיים אינו מרגיש דבר ולא חצי דבר. והתורה עשתה את זה בשביל שלא יהיה צער בעלי חיים. אז הם אומרים שמה שאנחנו עושים זה עוול לבעלי החיים, והם עושים את העוול הכי גדול, והשחיטה שלנו נאסרה בגלל אנטישמיות בלבד. זה לא שתגידו, טוב, כולם נהפכו לטבעוניים ולא הורגים יותר בהמות, מתחילים לאכול מהיום חסה. לא, אף אחד לא נהפך לצו. הם אוכלים את ההמבורגרים שלהם, את כל מה שהם רוצים, אבל שחיטה יהודית לא תהיה פה. רבותיי, זה מקביל למה שקורה למדינה, במדינה שלנו. אותו דבר. פה נלחמים בדת, שם נלחמים בדת. זה אחד גורר אחד. אבל תדעו לכם שלכל זה, אני אומר שזה פשוט, לכל זה יש ודאי סיבה מעט השם, שזה גם לטובה. מה? מורה לב אומר, תגיד לי, מה אתה עושה באירופה? תעלה לארץ ישראל. לא יהיה לך לאכול בשר פה, תהיה לך ברירה. מה הוא יעשה? הוא יבוא עד פה לאכול שוארמה. אז כולם מגיעים לפרוק. מכל העולם, מאירופה באים לפרוק, עומדים בתום, חכים לשוארמה. מה קרה? שחיטה יהודית. זה מקבץ נדחי עמו ישראל. איך יעלו? אין בשר. מה יאכלו? יאכלו טבעון? מה יאכלו? תגידו לי אתם, מה יאכלו? פסטה? מה יאכלו? יבואו לארץ ישראל. אז הקדוש ברוך הוא מסבב הסיבות, הכל לטובה, נראה לך, וואו, עשו את השחיטה.